שלום וברוכים הבאים לקורס לייטרום 4. שמי שי שקולניק, צלם מסחרי ומורה בתחומי הצילום הדיגיטלי, עיבוד תמונה ממוחשב וטכנולוגיה של צילום דיגיטלי. כצלמים, בשנים האחרונות אנחנו מוצאים את עצמנו מטפלים בכמות הולכת וגדלה של תמונות דיגיטליות, ותוך כדי עבודה, לא פעם אנו מתמודדים עם אתגרים רבים סביב נושא זה. לשם כך נועדה תוכנת לייטרום, אשר פותחה על ידי חברת אדובי, יצרנית הפוטושופ. לייטרום היא תוכנה רבת עוצמה המיועדת לצלמים חובבים ומקצועיים כאחד. היא נותנת פתרון כולל בתהליך עיבוד התמונות הדיגיטליות. בקורס זה נלמד על כל שלבי העבודה עם התוכנה. החל מייבוא תמונות לקטלוג, דרך ארגון, קטלוג ועיבוד תמונות מתקדם, ועד לייצוא תמונות מוגמרות במגוון אפשרויות. את הקורס נתחיל בהיכרות עם ממשק התוכנה ומשטח העבודה. נבין כיצד עובדת תוכנת לייטרום ומהו הקטלוג. נתרגל יבוא של קובצי מידיה, תמונות וסרטונים לקטלוג. נלמד שיטות לארגון, סידור ומיון קובצי המידיה, כדי שנוכל תמיד למצוא אותם בקלות ובמהירות. נכיר את מודול הספרייה, ונלמד איך להשתמש בו כדי לארגן, לבחור ולטפל בכמויות גדולות של תמונות ביעילות. נלמד את מודול הפיתוח, שהוא כלי מתקדם לעיבוד תמונה דיגיטלית, ומאפשר לנו ליצור תוצאות מרהיבות ולטפל בכל בעיה אפשרית בצילום, כמו תיקוני צבע, תיקוני סטיות של עדשות, ועוד המון דברים. בהמשך, נכיר את מודול המפות, שמאפשר לנו תיעוג גיאוגרפי של הצילומים שלנו. נלמד לייצר מאפס מצגות וגלריות אינטרנט. נלמד לעצב ספרי צילום, ואפילו לנהל את כל גלריות הפייסבוק שלנו בעזרת לייטרום. בנוסף, נכיר את יכולות העבודה עם קובצי וידאו בלייטרום 4, וכיצד ניתן לערוך סרטונים בקלות. ולא נסיים מבלי לתרגל את אפשרויות ההדפסה המתקדמות שתוכנת לייטרום מציעה לנו. בין אם אתם צלמים מקצועיים או חובבים, אני בטוח שכולנו רוצים לפנות יותר זמן ליצירה ולבזבז פחות זמן מול המחשב על מטלות טכניות. תוכנת לייטרום, גרסה 4, היא כלי העבודה המושלם לצלם הדיגיטלי המודרני. דבר אחד אני מבטיח לכם. בסיום הקורס תדעו ליצור תמונות מרהיבות ומרגשות עוד יותר, ובקלות רבה יותר. אז בואו נכיר את התוכנה שעשתה מהפכה בעולם הצילום. קורס לייטרום 4 מתחיל מיד בסרטון הבא.